את המחנה הזה אף אחד פה לא ישכח. קבלו את החניכים, כל אחד פה הוא תותח. נכנס לאווירה, צועק מורלים כמו קוף. כנסו למועדון, אתם תרגישו שאתם בחוף. ללונה פארק נגיע ואת כולם נעקוף. צוות טכני אז היום תיקוד אחי תיקוד, כל היום עושים שטויות. מחנה כזה עוד לא היה, קייקים שייט בין חרות, ג'יפים ובריכה. איתנים, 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 קייק. איפה הגדלים שלנו? איפה גילן הרכז? לא יכול כבר לחכות, כולם עולים אל הצפון. אל תחבו אורות, הלילה לא הולכים לישון. בקצרין יש מסיבה, בלגן בכמויות. יאללה, תהילה, צופיה. יש כאן רכזות של השמחות. גלעד על הטכני, יש כיבוד ומכונות. אלעדי בדי הרכז, בהרכדה במוצא של אחד כאן שלא זז. מחנה כזה עוד לא היה, קייקים שייט בין חרות, ג'יפים ובריכה. הרמנו מחנה של העליון, אלעדי בדי פה איזה שיגעון. על אלעדי בדי, על איתנים. היידה צפיה. איפה גילן הרכז? איתנים בדרך זה חלום, מחכה למחנה כל השנה הלוואי היום. סוף סוף מגיע כולם בעננים, שבוע של טירוף, חגיגה של החיים. אומרים על הג'יפ שלנו? כמה אתה מדרג אותו, מתניה ודוסמן? נראה לי 10 מ-10, מה אתה אומר? גם 10 ו-10. 10, תראה גם את הנהג אבל. כן, תראה גם הנהג, פיצר הנהג. רגע, לא רואים. אתה רואה? יאללה, מגיעים תכף. יאללה, ביי. הרמנו מחנה של העליון, אלעדי בדי פה איזה שיגעון. איתנים תמיד מקום ראשון. אני כאן עם דידי, הראש טור של הקבוצה האדומה, נהג התותח. דידי, רוצה לספר לנו איזה שנה זה שלך באיתנים, פה איתנו? שנה שמינית אני חושב. וואי, וואי. 8 שנים ולא הפסדתי אף שנה. 8 שנים ולא יצאנו לך כבר מהראש, לא נמאס לך, לא חפרנו, אכלנו את המוח. כן, מצד אחד כן, אבל מצד שני תמיד כיף. טכני אז היום תיקוד אחי תיקוד, כל היום עושים שטויות. מחנה כזה עוד לא היה, קייקים שייט בין חרות, ג'יפים ובריכה. הרמנו מחנה של העליון, אלעדי בדי פה איזה שיגעון.